שלנו הוא לא ארוך. מתי מתחילים ללכת? עכשיו, התחלנו. בוקר טוב. בוקר טוב. אהלן, בוקר טוב. סוכן? אהלן, בוקר טוב. בוקר טוב. תודה, גם את. תודה. המוזיקה נותנת לך קצב? השירים רגועים מדי. כן. איזה מקום יפה. אז אנחנו באמת נמצאים, עשינו את העלייה, סיימנו את העלייה. תראו, אין למקום הזה שם. אין לו שם. מסתכלים על המפה, מחפשים את השם, אין לו שם. בקיצור, אנחנו נמצאים פה על ההר, אין לו שם. ההר שלידינו, זאת אומרת, המצלעות והאזור היותר מערבי קצת נקרא הר טריז, זאת אומרת, כל הרכס שהולך טריז, יעני טריז. ובאמת הוא עושה את הטריז, כי כמו שאמרתי אתמול, והיה קצת בלבול עם זה, אז אני אשר קו עכשיו באופן באמת מוחלט. אנחנו כן בשטח המכתש, וגם היום כשנרד, נטפס את הר סהרונים ונרד לנחל נקרות, אנחנו עדיין בתחום המכתש. אבל, כמו שאתם רואים פה, אני אומר את זה שוב, זה מאוד מזכיר את הקרבולת. נכון? תסתכלו. זה מזכיר את הקרבולת, וזה לא סתם מזכיר את הקרבולת, מכיוון שזו אותה התופעה הגיאולוגית. במכתש הגדול, וגם באזור הצפוני, כשרואים את הקיר בצורה מאוד מאוד ברורה במקצועות הצפוניות, ברור לומר איפה מתחיל המכתש ואיפה נגמר המכתש. פה זה לא המצב. אני מזכיר לכם, האזור הדרומי, המקצועות הדרומיות הן מפוצלות, הן מרוסקות, אחד פה, אחד כאן. בעצם השן רמון שטיפסנו עליה היא במקורה, היא חלק מהמקצועות. אבל אם תפתחו מפה, השן נמצאת ממש בקצה של המכתש, וגם דרומית לשן, איפה שנחל נקרות זורם, זה עדיין נחשב המכתש. זאת אומרת, קשה לשים פה את היד ולהגיד, הנה בדיוק פה עובר המכתש, מכיוון שאם תסתכלו לכיוון דרום, אתם לא תראו מצלעות. זה לא כמו פה. בדיוק, זה המצלעות. אני יכול להגיד, ברמה גיאוגרפית, אני יכול להגיד, חברים, זה המכתש, זה כבר לא המכתש. אבל מבחינה טכנית או מבחינה תיאורטית, זה נחשב תחומי המכתש. כי קשה לשים את היד בדיוק איפה המצלעות. בסדר? לכן התשובה היא קצת יותר מורכבת במקרה הזה, ממש לא כמו בחלק הצפוני. בחלק הצפוני ברור מאוד איפה מתחיל המכתש, כי יש תהום של מאות מטרים. בסדר? אנחנו רואים את זה ממש מולנו. בסדר? מה עוד אנחנו רואים מולנו? כמובן את מצפה רמון עם המגדל המפורסם. האנטנה, אותו בית ספר שדה שנמצא מעט מחוץ למצפה רמון, שם התחלנו את הירידה אתמול, ואנחנו באמת רואים את כל החצייה שעשינו דרך נחל רמון ושן רמון ועד קיר המוניטים. אז אנחנו רואים את הגבעה השחורה, גבעת געש, זה בעצם הר געש בין 220 מיליון שנה, כבר נמצא פה כבר תקופה. ואם אנחנו נסיט את מבטנו לכיוון מזרח, אנחנו נראה באמת את הר ארדון, שבעצם הוא משמש כשפיץ העליון של הלב. כן, תמיד מראים את מכתש רמון, שהוא הגדול ביותר, כמעין צורה של לב. אז השפיץ הזה שנמצא בחלק העליון, כאילו בחלק העליון, הוא באמת בחלק המזרחי, זה אותו הר ארדון, שמשני צדדיו יש שתי בקעות. בקעת מחמל מצד ימין, ובקעת ארדון מצד שמאל. בקעת ארדון זה שטח טבע, זה שמורת טבע מאוד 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 רגישה, בגלל צמחים מיוחדים שצומחים שם, בעלי חיים. אפילו צהל,
שזה אנחנו שומעים כבר יומיים את מגרש המשחקים שלו בפעולה, כן, אפילו צהל יש שם אישור לרק פעילות רגלית. עכשיו זה מאוד מעניין, אני לא אכנס לזה יותר מדי, אבל יש כאן מצב גיאולוגי מאוד מעניין שנקרא היפוך תבלית. כי בעצם הדבר הזה הייתה בקעה, בקעה נמוכה, ההר הזה שאנחנו רואים עכשיו היה בקעה. אז איך הר הופך לבקעה, או איך בקעה הופכת להר יותר נכון? קרמבו, לא בדיוק קרמבו, אלא מה שנקרא היפוך תבלית. ואנחנו נראה את זה בהמון המון מקומות בארץ, בעיקר פה בנגב. זה אומר שהמקום הזה היה מאוד מאוד נמוך, ומעליו מסביבו היו אזורים יותר גבוהים, רק שהם, בגלל שהם היו מאוד מאוד גבוהים, מה קורה להם? יש חוק שאומר מי שמרים פרות, מי שמרים את הראש גבוה, מורידים לו אותו. יפה, ואז האירוזיה. מתי זה הולך לקרות? מתי זה הולך לקרות? בקרוב. אז באמת האירוזיה והשחיקה של השנים, של רוח, שמש, גשמים, מים, כל הדברים האלה, האירוזיה בעצם מפעילה את הכי משפיעה על המקומות הגבוהים, והם נעלמו ונשחקו עד שנעלמו בכלל. ומה שיש פה עכשיו זה היפוך תבלית. הבקעה הנמוכה הפכה להיות המקום הכי גבוה באזור. אנחנו בתחום ממדינת ישראל? כן. יפה מאוד, הגבולות ברורים, אנחנו יודעים איפה, באזור הזה, אנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים. בסדר? אבל אם אנחנו הולכים מאחורה, יש כאן נרטיב מאוד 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 מעניין, שאני מוצא אותו מרתק. אנחנו מדברים על גבולות היום של מדינת ישראל שהם מאוד מאוד מוסדרים, אבל לא על ידינו. אנחנו לא הסדרנו את הגבולות האלה. אם אנחנו מדברים, נכון, סייקס פיקו בצפון. פה זה לא, דווקא הגבול הקרוב אלינו זה לא סייקס פיקו. זה או שזה הגבול שהבריטים קבעו לעצמם עם ממלכת ירדן, או שאנחנו בגבול עם מצרים שנקבע בין הבריטים לבין הטורקים. הבריטים ששלטו במצרים והטורקים ששלטו פה, 1906. תראה, לא אנחנו החלטנו את הגבולות, אנחנו הגענו אליהם, כן, אבל לא אנחנו קבענו אותם. הם נקבעו על ידי אומות אחרות. עכשיו, אנחנו מדברים על, על גבולות בהיסטוריה היהודית אחרים לגמרי. זאת אומרת, זה לא תמיד הייתה מדינת ישראל, לא, לא, מדינת החשמונאים לא הייתה עם אותן גבולות של היום, כי הם גבולות מודרניים, עכשיו אמרנו את זה. ואם אנחנו מסתכלים על כמה פעמים היו פה, הייתה פה איזשהו תהליך של חזרה, כן, או כיבוש של יהודים שהגיעו לכאן, מבחינתם חזרו לכאן, גם בנרטיב התנכי, בעיקר בנרטיב התנכי, סליחה, הגבולות היו שונים. ואז יש כאן התיישבות, יש כאן ממלכות, יש כאן ממלכה מאוחדת, יש כאן ממלכה מפוצלת, יש כאן ממלכה מתאחדת, כי בסופו של דבר, בבל מחריבה את ירושלים, שולחת לגלות שגלות בצעדים, כן? יש את גלות יהויכין, ואז גלות המסגר והחרש, בסופו של דבר ההנהגה הרוחנית, כן? וחלק מאוד משמעותי מהעם ומירושלים, גולה לבבל. לאחר 70 שנה, בתקופה הפרסית, מתחילים לחזור חזרה. צרת קורש, אנחנו מכירים את זה, הבן אדם היחיד שמוכרז כמשיח בתנ"ך. קורש אומר, אפשר לחזור, החבר'ה חוזרים. אופה, יש לנו עוד עלייה. יש לנו עוד שיבה. מגיעים לפה שבי ציון מבבל. פה אני מדבר על עזרא ונחמיה. הם מגיעים לפה, מייצרים את הגבולות שלהם, ושוב אנחנו רואים את הנרטיב, ההבטחה. ואיזה גבולות יש בהבטחה. אנחנו לא סתם אנחנו לא קולוניאליסטים. אנחנו חוזרים חזרה, אנחנו חוזרים הביתה. וכשהם חוזרים הביתה, שוב, הם מגלים אנשים שחיים פה. ואנשים שחיים פה אומרים, הלו, אתם הלכתם לבבל? אנחנו היינו פה תמיד. אנחנו לא הלכנו לשום מקום. לא כולם עלו על מסעיות ועלו לבבל. חלק נשארו פה. ואלה, האנשים האלה שנשארו פה אומרים, בסדר, אתם שבט, אתם משפחת יהודה. אתם הלכתם לבבל? חזרתם? אין בעיה, אנחנו משפחה אחרת, אנחנו פה, אנחנו 12 שבטים, אנחנו כולנו באותו, מאותה, אנחנו מאותה משפחה. ואלה שחוזרים מבבל, אותה משפחת יהודה, שבט יהודה, אומרים שוב, לא, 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 לא. אתם לא באמת יהודים. אנחנו היהודים האמיתיים. אנחנו האורגינל. אתם הביאו אתכם ממקומות אחרים. על, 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 על סוג האוכלוסייה שנשאר פה, היום אנחנו קוראים להם שומרונים. אבל השומרונים, אני בטוח שאתם יודעים את זה, הם מסתכלים על, על התורה. ואומרים חברים, זה התורה. נביאים כתובים זה פוליטיקה מאוחרת. דוד, מה זה קשור דוד לתורה? ירושלים, מי בכלל שמע על ירושלים? זה בכלל עיר יבוסית. איפה המקדש? המקדש בשכם. כמו שכתוב בתורה עצמה. היה בשילו, היה בשכם, היה בחברון לפני שדוד העביר לי... אתמול ניסו להגיע למקדש. מה זה? אתמול ניסו להגיע למקדש בשכם. בשכם, בהר גריזים, נכון? אז הר גריזים זה ההר, זה המקום שנבחר. חברים, ירושלים לא מופיעה בצורה מפורשת בתורה. היא לא מופיעה. גם ירמיהו שמדבר על חורבן הבית, מדבר על חורבן הבית בשילו.
ולא בחורבן הבית של ירושלים. נכון, ירושלים זה החלטה פוליטית של דוד להעביר את המשכן בסופו של דבר לירושלים, להעביר את הבירה מחברון לירושלים. מתוך שיקולים אחרים, אולי פעם נעשה סיור שם. או אולי יותר טוב, אולי נעשה גם פעם בסיור בהר גריזים. חברים, השומרונים משמרים שפה וכתב שהוא מאוד מזכיר עברית עתיקה. הם אומרים, כל השאר נביאים כתובים, הרי אנחנו יודעים, אתם הולכים לבית כנסת, תפתחו את ארון הקודש, מה תמצאו בפנים? תנ"ך? תורה. אתם תמצאו תורה. והשומרונים אומרים, חברים, אתם השתניתם. אתם חזרתם עם כל מיני מנהגים מוזרים מהגולה, מבבל, מעיראק. אנחנו האורגינל, והם מגיעים לפה ואומרים עוד פעם, אנחנו מביאים את הגאולה מבחוץ. והדבר הכי מדהים, ועם זה נסיים. הציונות המודרנית, תראו איזה דבר, פעם שלישית שאפשר לקמת את זה או אפשר לעשות את זה, לתת לזה נופח תנכי. מגיעים לפה אנשים, הם רואים פה את היישוב הישן, אתמול שמעתי איתם מדבר על זה, הם רואים פה את היישוב הישן. איך הם נראים? כמו פלאחים ערבים. הם נראים ערבים, הם מדברים ערבית, הם אוכלים אוכל ערבי. מבחינתם זה בסדר, אין יחס של עזרא ונחמיה עושים כזה מעשה שהם אומרים אסור להתחתן איתם, ואם אתם התחתנתם עם מישהו מקומי, אם התחתנתם עם אישה מקומית, תגרשו אותה, וגם את הילדים שלכם תגרשו. אז אין פה מעשה כל כך קיצוני, אבל יש פה אמירה שאומרת, בפעם השלישית, הגאולה מגיעה מבחוץ. וזה נרטיב מדהים, זה חוזר על עצמו. עכשיו, מה הפער באמת? אני מחזיר אותנו לעובדה שאנחנו נמצאים באיזשהו מקום ביניים. באיזשהו מקום ביניים, בין מישהו שיגיד, אנשים, זה לא ארץ ישראל בכלל. ואנשים שיגידו, זה כן ארץ ישראל. תלוי לפי איזה גבולות. מה זה משנה? שמיטה, למשל, צריך לשמור פה או לא צריך לשמור פה? כרגע זה לא כל כך רלוונטי, כי אין פה חקלאות, אבל מה לגבי חוקים שקשורים תלויים בארץ? האם זה ישראל? שמיטה אפשר לסדר. או לא זה. לא, בסדר, אתה נכנס... והתמסחר והכל בסדר. אני מסכים איתך, אתה נכנס אבל למקומות שלא השיחה. האם אנחנו צריכים לשמור פה כי זה חלק מהארץ או לא? זה שאלה טובה. וגם לזה יש פתרון. אז זה כן, אבל זה רבנן. זאת אומרת, כן, הרבה, אבל בגלל שהרבנים אומרים, לא בגלל שזה באמת ארץ ישראל. זאת אומרת, ארץ ישראל, הגבולות של המשתנים, והתפיסה משתנה, אבל הנרטיב שהוא, מבחינתי, הוא מדהים. הוא נרטיב שחוזר על עצמו בלופים. נכון. כבר פעם שלישית. והגאולה שהביאו אותה עולה עליה הראשונה, או בעיקר השנייה, והשלישית, זה משהו חדש, זה רוח חדשה. והם מגיעים לפה לבנות בית ממניעים משיחיים, אל תתבלבלו. זה אמנם לא משיח על חמור שבא עם זקן לבן, אבל התפיסה של בן גוריון, אנחנו נמצאים בנגב, לא רחוק מזה בוקר, התפיסה של בן גוריון היא תפיסה משיחית, רק שהמשיח הזה לא אמור להיות רחוב על חמור, היא תפיסה חברתית. וכשאנחנו נתייחס אחד לשני, בהשפעת אותם נביאים שדיברו על פתאום להשקיע בחלשים, להשקיע באלמנה, להשקיע ביתום, לאהוב אחד בשני כמו שאנחנו אוהבים את עצמנו. זה המשיחות, זו המשיחות. זה אותו מצב משיחי שאנחנו רוצים להגיע אליו. זה מה שעולה עלייה שנייה ועולה עלייה שלישית, ראו לנגד עיניהם כשהם הגיעו הנה. הם רצו לבנות חברת מופת, חברה משיחית. תסתכלו מה קורה היום. יש את יהדות ישראל ויש את יהדות ארצות הברית, והם ביריבות. לצערנו הולכת וגדלה. אבל המרכזי השליטה, ומה שאנחנו רואים בתנ״ך, וככה אני אוהב לראות התנ״ך, לא איזה סיפור מהעבר עם נופר, עם אנשים שרוכבים על גמלים חברים, התפיסות הפוליטיות הן נכונות גם להיום. ואם נראה את עצמנו כחלק מכל העניין הזה, כמו שבן גוריון ראה אותו, זה סיפור מדהים, יש לנו סיפור מדהים. שהוא נמשך אלפי שנים, והוא חוזר על עצמו כמו גלגל. איזה יופי. תראו איזה יופי, ההר הזה מולנו, ממש יש כאילו במה עליו. אבל איזה בעשה עמוד חשמל? אני תגעתי, עם כל הכבוד, אין לי איזה שאולת העבודה.
חוצים איזה נחל. אנחנו דור מזוין, עכשיו מעונה. וזה גם? מה השיטה פה? שיטה טובה? נראה לי שיטה טובה מאוד. שיטה נהדרת. אם יש שתי בחורות, זו שיטה מעניינת. אני לא יודע מה שיטה, אבל זה מעניין. זה שיטות, זה שיטה א', שיטה ב'. ואלה פה משמאל? איזה שיטים. זה גם שיטים? כן. אבל זו שיטה פחות טובה. לא, היא בסדר, רק היא תגדל. ההתנגדות היא מצד אנשים ש... אני לא אמרתי כל היום כל האנשים הקחה. לא, היום. רגע, איך הולכים ככה את כל השבים שרואים? ועוד. ממש את כל השבים שרואים. עוד יותר מזה. איך זה נקרא? הר סהרונים? הר סהרונים. שצריכים ללכת בדרך אמצעי. קצת מזה, קצת מזה, לא נמצאים, לא נמצאים, לא שמאלה. כן, אבל זה רק אני והבנות, אבל לא זה אני. תראי כל המכתש. פה ממש רואים את הגוונים. כן. בלי האוטובוסים. ממש, איזה צבעים. כן. בדיוק יש גם שמש טובה. תראו, משם באנו. איזה יופי. תראו, כל זה נפל. לא, ממש חצבו מדרגות. יש גם יתדות בהמשך.
אל תתחילי בלהעליב. שלום. שלום לצוות בסיבול. מה נשמע? איזה יופי, העננים עם השמיים הכחולים. נכון, נכון, זה פשוט בטוח. אף אומן לא היה מגיע לדברים תקינו פה שוב, כי יש פה פיצול, יש כאן מסלול שיורד ישירות לאין צהרונים. איפה אין צהרונים? תסתכלו למטה, יש אזור שהמון צמחייה, קשה לפספס, נכון? כן. איפה שהצמחייה, יש כאן, יש שם מפגש של נחלים, לא רק מפגש של נחלים, גם מפגש של דרכים, ואותו מפגש מאוד מאוד משמעותי, שיוצר צומת מאוד משמעותית, בעצם מסביר את מיקומו של החן, שממש נמצא מעל המעיין. יש שם מבנה מרובע, שאנחנו נסיים את המסלול שלנו ממש בתוך המבנה, אנחנו ניכנס אל החן, אנחנו נסיים שם, אבל אנחנו לא הולכים למטה כמו שהבתי ספר הלכו תודה לאל, אלא אנחנו עוד צריכים לטפס את ההר ולרדת בצד השני שלו בירידה שהיא יחסית תלולה, להיכנס לנחל נקרות ולעשות את אותה פרסה מפורסמת. תראו כמה הולכים לאין צהרוני. ממש, כן, כן, רואים את השבירה. הוא היה ככה, אתה רואה, תסתכל, הוא היה ככה. כן, היה המשך של זה. אתה רואה את המדרגות? כן. פה היה המדרגות, אותו קו. ראיתי איזה שבר של המצב של ה... טוב, זה נשבר שם. יש לך בצד ימין, תסתכל, נמשיך. כן, פה, ככה, פרסת נקרות. יורדים לפרסת נקרות. פרסת נקרות, זה נקרות. כן. אפשר להסתכל אחורה בסיפוק. זה נראה טוב מפה. כן. בוגרת ומשהו. בסוף זה היה פשוט משבשים באיזה מרון. מאיפה? תן כיוון. זה התקים את זה מושיע. גם באלגנטיות הוא עשה את זה. כן. זרקי את המקל. אנחנו כבר בפרסת נקרות הולכים. תראי שם את העמוד. עמוד יותר יפה מנחל עמוד. ואני מוצא את הרותם הזה והתנ"ך באחד הסיפורים היותר מרתקים, על אחת הדמויות הכי מעניינות לדעתי במקרא. מי שלא מכיר את הסיפור של אליהו, באמת זה סיפור באמת באמת מרתק, כי הוא באמת דמות יוצאת דופן איך מתחיל הסיפור על אליהו. בספר מלכים, מן הסתם אליהו לא מלך, אבל בספר מלכים יש לנו מלך בשם אחאב, שהוא מלך, הוא בעצם ראשית בית עומרי, שושלת מאוד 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 חשובה שתיקח את ממלכת ישראל לעוצמה צבאית שקצת מזכירה מה שקורה היום. ממלכת ישראל מתוארת כאחת שיש לה 2,000, באחד הקרבות הכי מפורסמים אחאב מביא למערכה 2,000 כרכרות, זה אומר 2,000 טנקים של התקופה ההיא. זאת אומרת אחאב מביא, בית עומרי מביא את ישראל למצב מאוד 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 טוב כלכלית, ובגלל זה גם, או כן, בנוסף לזה גם צבאית. אבל יש לנו ביקורת מאוד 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 חריפה על אחאב, בעיקר בגלל אשתו. יפה, תודה רבה. איזבל, מה איזבל עושה? הבעיה הכי גדולה של איזבל זה שהיא לא ישראלית.
נכון, איזבל צידונית, והיא מגביעה את הפולחן שלה לכאן, ואנחנו יודעים על אליהו שנכנס, אחרי שהוא כבר מתעצבן על הלכה ועל איזבל, הוא נכנס בסערה לבמה של התנ"ך, אנחנו לא שומעים עליו בשום מקום אחר. הוא נכנס בסערה, פותח את הדלת של הארמון, נכנס, עומד בפני אחאב, ואומר לו, אדוני המלך, אני אומר לך עכשיו מה הולך להיות. בגללך ובגלל אשתך, לא יהיה פה עכשיו טיפת גשם. אתה יודע למה? אתה יודע כי מי אמר את זה? אתה יודע בגלל מי אמר את זה? אני אומר את זה. כי אם על פי דברי... כמובן שאין היום אחד כזה שייכנס לארמון. כי אם על פי דברי. זאת אומרת, מגיע איזה נביא משום מקום, נכנס למלך ברוב חוצפתו, ואומר לו, בגלל החטאים שלך, לא יהיה עכשיו לאף אחד גשם. מה זה? מה המשמעות של אין גשם? בצורת, מה המשמעות של בצורת? אין אוכל, מה המשמעות של אין אוכל? שקל יורד. מוות, אנשים ימותו פה. ולמה? בגלל שמי אמר? אני. כי אם על פי דברי. אומר ככה, ויוצא בטריקת דלת. בום! מאיפה הגעת? מאיפה עלית לבמה? מי שמע עליך בכלל? אבל זה מה שהוא עושה. והוא, אליהו הזה, בורח למדבר, לנחל קרית. נחל קרית, כן? ואדי קלט. יושב שמה, שותה מהמים של הנחל, והעורבים מביאים לו כל יום בשר ולחם, בבוקר ובערב. יעני, הוא מבסוט, יושב עם סטייקים ועם לאפה, וכל העם, אין לו מה לאכול, אין גשם. אחרי שנה, מתייבש הנחל. והוא מחליט לעבור, הוא מחליט לעבור לצידון. הוא עובר לצידון בלבנון, הוא עושה שם ניסים, הוא מרפא בן של אלמנה. מבחינתי הניסים האלה מחברים אותי לעולם אחר, לעולם הנצרות, יש המון ניסים שמאוד מזכירים אחד את השני. ואליהו מחיה בן של אלמנה, ואחרי שנתיים הוא חוזר חזרה לפה. אלוהים אומר לו, יאללה, יאללה, תקח את עצמך ותחזור חזרה. מספיק כבר נהנית פה בלבנון. עם אלמנה. זה לא כתוב, זה פירוש. חוזר חזרה והולך בפני אחאב. עכשיו, אחאב חם עליו. מה זה חם עליו? רק חיכה לי לשחוט אותו. והוא מסתכל, אחאב מסתכל עליו ואומר לו, זה אתה עוכר ישראל? מפה אנחנו מכירים את הביטוי הזה. אתה עוכר ישראל? למה עוכר ישראל? כי מאז שהוא הגיע לארמון ונתן אותה, את העין הרע שלו, אין גשם. אין גשם. שלוש שנים, אנשים מתים ברעב. והוא יושב בנחל, יושב בלבנון, והוא חוזר חזרה ואומר לו, אתה עוכר ישראל. ואחרי שהוא פוגש אותו, באמת זה מפגש מאוד דרמטי, הוא מזמין אותו, את אחאב, זאת אומרת לא את אחאב, אלא את האלים שאשתו איזבל מייצגת, לדוק רב. אחד האירועים הכי מדהימים בסיפור הזה. מה זה אומר? הוא אומר לו, אנחנו נפגשים איפה? בכרמל. אתה תביא את הכהנים של אשתך שמייצגים את הבעל, את אל הבעל, אל כנעני, האמת שהוא אל מסופוטמי, דיברנו עליו. אל כנעני מגיע, הם יגיעו לשם לכרמל. אני מייצג את אלוהי ישראל, ואנחנו נפגשים על הכרמל. מה שהולך להיות זה דבר כזה. אתה מביא 450 נביאים, אני לבד. אנחנו עושים, והוא מסביר להם מה התנאי, מה הולך להיות, מה הדוק רב. הראש בראש, אתם שוחטים פר ומחכים שהאל שלכם יקבל אותו. אני חותך פר, מחכה שהאל שלי יקבל אותו. אף אחד לא מדליק אש, לא גפרור. בוא נראה איזה אל מקבל את המנחה. הוא אומר להם, אתם יותר, אתם 450, פדלו, תתחילו. אז יש לנו בפינה הכחולה את הבעל, בפינה האדומה את אלוהי ישראל והפעמון זלצל. 450 נביאי בעל מתקדמים, שוחטים פר, שמים אותו על המזבח ומתחילים להתפלל לבעל. ומתפללים לבעל, ומתפללים לבעל. ואז באחד מרגעי הציניות הכי הקדומים ביותר שאני מכיר, אליהו אומר להם, חברים, האלוהים שלכם, הבעל לא שומע. הוא לא שומע אתכם, אולי הוא יכול להיות שהוא, לא יודע, אולי הוא בטלפון, אולי הוא מדבר עם עוז איזה אל חבר. תצעקו חזק יותר. והם צועקים חזק יותר, מתפללים, ומתפללים. וכלום לא קורה.
הוא אומר להם, אולי האל שלכם הלך לטיול, הוא רחוק. תצעקו חזק יותר. והם מתפללים וצועקים חזק יותר, ושום דבר לא קורה. ואחר כך, ואחרי שאנחנו כמה שעות כבר הם זווי דם, מתפללים, שום דבר לא קורה, אליהו ניגש קדימה, חותך, מוותר, פר, שם אותו על, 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 על כמה אבנים שהוא בונה במזבח, ומתפלל לאלוהי ישראל שיקבל את הפר השסוע הזה, על המבוטר על, על המזבח. ואחרי שהוא מתפלל, אש יורדת מהשמיים ושורפת את הפר, שורפת את האבנים, ואפילו את המים שהוא דאג לצקת כדי שלהגביר את הנס, גם אותם היא שרפה. וכל העם רואה ומתפעל. עכשיו זה מאוד מעניין לראות למה אלוהי ישראל צריך להתחרות בבעל. מה זה הדבר הזה בכלל? למה דווקא בבעל? מה הבעל? איזה אל הוא? הבעל הוא ערס שערה, והוא אחראי גם על הגשמים. זאת אומרת, מי הגיוני שיהיה עכשיו ילחם מול אלוהי ישראל אם לא הבעל? הוא ראה לגשם, האנשים שחיו פה בישראל, מלאכת ישראל, הלכו אחרי הבעל. זה היה מלחמה על הלב של האנשים. והדוק רב הזה אמור להגיד, מי מוריד לכם את הגשם? לא הבעל, אלא אלוהי ישראל. זה המסקנה מהסיפור הזה. ואחרי שיורד את האש, ואחרי שנאכל את נאכל הפר ומתקבל את המנחה, אליהו במה שיכול להתפרש כאו קנאות דתית או פנאטיות, שוחט את כולם. שוחט את 450, או לפחות מורה לעם, להוריד את 450 הנביאים לקישון ולשחוט את כולם. ומאז הקישון מזוהה. ומאז הקישון מזוהה. מודה, נכון. קנאות דתית לאו דווקא נתפסה כדבר שלילי פעם. עכשיו זה מאוד מאוד מעניין, כי הסיפור הזה הוא מאוד אופייני לאליהו. יש המון סיפורים שבו הוא מוריד אש מהשמיים ואוכל את החיילים שהולכים לבקש את המלך. סיפורים של בעיקר של אש, המון אש, אבל גם המון אלימות. המון המון אלימות. נביא זעם, כן? דבריו כבלפיד בוער, נאמר עליו. והוא באמת באיזשהו שלב, כשאיזבל שומעת על מה אליהו עשה, היא שולחת אליו מלאך, מה זה אומר מלאך? שליח. שליח. והוא בא אל אליהו ואומר, תקשיב לי טוב, היא הולכת לקרוע אותך, איזבל הולכת לקרוע לך, אתה לא תחיה. היא הולכת להרוג אותך. שים לב מה אני אומר לך. ואליהו מבין שהוא בסכנה, והוא מחליט לברוח לבאר שבע. ואליהו מגיע לבאר שבע, והוא אומר לנער שלו, לזה שנוסק אליו, וזה שצמוד אליו, משאיר אותו שם, תשאר אתה פה, והוא הולך מרחק יום אחד מבאר שבע. אחרי שהוא הולך מרחק יום אחד במדבר, בלי מים, כתוב בצורה מאוד יפה, וישכב תחת רותם אחת. כל זה בשביל הרותם? כל זה בשביל הרותם. חכה, עוד לא סיימנו. עכשיו, להגיד שמי שכתב את הסיפור הזה לא יודע עברית, אי אפשר להגיד. נכון? רותם אחת לא מסתדר. נכון, יפה. נכון מאוד. ופה כמו שתיים דובים. ופה שגם קשור למי שיחליף את אליהו. ופה יש איזשהו משהו שאנחנו מאוד צריך להבין אותו, דבר שנקרא קרי וכתיב. זאת אומרת שתפתחו תנ"ך ותקראו את הסיפור הזה במלאכים א' י' ת', אתם תראו שבעצם כתוב אחת, אבל בצד הדף כתוב אחד. זאת אומרת לא קוראים אחת, אלא קוראים אחד. הדבר הזה זה איזשהו רמז שאפשר להבין אותו, שזה שיחה בפני עצמה, ביום אחד אולי נדבר על זה, על הבדלי נוסח. בחלק מהתנ"ך, חלק מספרי התנ"ך מופיעים בצורה מסוימת, וחלק מספרי התנ"ך מופיעים בצורה אחרת. העותקים האלה נכתבו ביד. זאת אומרת, אני מסתכל על עותק אחד, ואני יושב פה, ואני מסתכל ככה וכותב, מסתכל ככה וכותב, ככה מסוך. רק מה לעשות שאנחנו בני אדם, אנחנו עושים טעויות, אנחנו לא מכונת צילום, אנחנו לא מכונת דפוס, ומה לעשות שכשאני עובד בחדר שלי, אני נעזר במה, באיזה אור אני נעזר? נר. נר קטן שעושה בקושי אור, כי ככה היו משתמשים. ואז יש המון המון הבדלים. זה סימן לאחד ההבדלים האלה. אז פה הרותם הזה נכנס. הרותם הזה שהיה פה, ובאמת אליהו שוכב מתחתיו, והוא סיים את התפקיד שלו כבר. הוא כבר נמאס לו, איזבל רודפת אחריו. אלוהים שלח, הוא מרגיש שאלוהים שלח אותו, ואז מגיע אליו מלאך. הפעם מלאך מאלוהים. הוא אומר לו, קום, קום, קום. תרים את עצמך למעלה, מה אתה נשכבת לי כאן מתחת לרותם? תרים את עצמך למטה, בוא, יש לי פה פיתה לתת לך.
קח פיתה, תאכל קצת, תתאושש. פיתה מבן גביר? פיתה מבן. קח פיתה, תתאושש, עוגת רצפים קראו לזה, קח פיתה, תתאושש, ובעזרת אותה פיתה, בעזרת אותו אוכל, אליהו הולך 40 יום במדבר, והוא מגיע להר חורב. בהר חורב קורה את אחד הדברים הכי מטורפים שיכולים להיות. הוא יראה את אלוהים, אלוהים מלמד אותו לקח. והלקח הזה הוא מאוד חשוב, כי הלקח הזה מראה לנו ש... זאת אומרת, אפשר לפרש את זה ככה, שאלוהים אומר לאליהו, תקשיב, אתה מגזים קצת. אתה מגזים. אתה כל הזמן רוצה להיכנס בבני ישראל, אתה כל הזמן נכנס בהם, אתה כל הזמן רוצה שאני אעניש אותם. זה מה שהוא אומר, הוא אומר, הם עזבו את הברית שלך. אליהו אומר לאלוהים, מה אתה רוצה ממני? הם רוצים להרוג אותי, הם הרגו את כל הנביאים שלך, הם רוצים עכשיו להרוג אותי, הם לא שומרים את הברית שלך, תכנס בהם כבר. ואלוהים כל הזמן מרגיע אותו. ולמה? למה זה כל כך מעניין להשוות את זה למשה, החבר מהסדיר? נכון? למה כל כך מעניין להשוות את זה למשה? בגלל שמשה הוא בדיוק ההפך מזה. משה בא לאלוהים ואומר, תרחם עליהם, הם עם... רק התחלנו. הם עם לא משהו, אתה בחרת אותם, לא אני, מה אתה רוצה? כן, והוא גם אומר לו, תוותר להם, אל ת... ואליהו עושה בדיוק ההפך. ואליהו, באותו מעמד הר חורב, סליחה, באותו מעמד, אלוהים אומר לו, תקשיב, קח את עצמך, לך לאלישע, תמנה אותו במקומך. במילים אחרות, קח את הדברים שלך ותפנה את המשרד. ויכול להיות שאותו דבר, אותו אמירה קשה, באה בדיוק מהעניין הזה, ללמד את אליהו רחמים. ללמד את אליהו את מידת הרחמים. כי הוא התנהג בדיוק הפוך ממי שאמור לשמור על עם ישראל. ולסנגר על עם ישראל, הוא היה מקטרג של עם ישראל. האימונים שלהם הם עשו עבודת אדמה. אנחנו ממש בחלק האחרון של המסלול. זה אומר שיש לנו עכשיו עלייה, לא עלייה כזאת שראינו עד עכשיו, אלא עליונת. אנחנו נתחבר למסלול, לשביל האדום, ובשביל האדום אנחנו נפנה שמאלה, שביל שנקרא מעלה הדקלים, שיקח אותנו ישר לכאן. עכשיו אני רוצה שתבינו משהו אחד מאוד מאוד חשוב, זה מאוד מאוד חשוב לי, באמת. מעלה הדקלים, והדרך עליה נצעד, בדרך לכאן, ברגע שנסיים את העליונת הזאת, אנחנו נתחבר לדרך שהיא דרך הבשמים. זאת אומרת שאני רוצה שתדמיינו בעיני רוחכם איך אתם הולכים, עם שיירת גמלים מאחוריכם, אתם רואים לאט לאט את ההתקדמות לסוף היום, סוף היום הליכה קשה, מתיש, ארוך, ואתם הולכים עכשיו להתקדם למקום שבו אתם הולכים להעביר את הלילה. תראו את החאן ותנסו לדמיין את אותם אנשים שהלכו פה במשך יותר מ-2,000 שנה,
הם הולכים ואיך שהם מרגישים את ההתרגשות לקראת ההגעה לתחנת חן סהרונים. אנחנו נכנסנו לחן, חן סהרונים כמובן. הגעתם אחרי הליכה ארוכה עם הגמלים, הגעתם קודם כל לפרוק את הגמלים, להוריד מהם את כל הסחורה, נקשור אותם בחוץ, יש לנו שומר שאחראי על הגמלים, את הסחורה נאחסן במחסנים, ניתן לגמלים מים, ניתן לגמלים אוכל, ואתם כל אחד תיכנסו לחדר שלו, חדרים מסביב כמו שאתם רואים. המבנה של החאן הוא מבנה ששומר על עצמו, השער עצמו שנכנסנו, הוא שער שננעל בלילה, יש לנו שומרים חמושים שישמרו גם, על גם עליכם, גם על הסחורה וגם על הגמלים. אז אין דאגה. אין, מה זה? מצלמות ושער. יש מצלמות. אל דאגה. איזה שודדים יש? יותר מזה, כל הדרכים הם מסוכנות. בטח שאתה הולך עם זה, למה זה כל כך מסוכן? כי הסחורה עצמה גם שווה, זה לא רק בשמים, קוראים לזה דרך הבשמים, אבל לא מדובר רק על בשמים שעברו פה באורכי תחבורה של אלפי קילומטרים. יש פה אבני חן יקרות, יש פה מור, יש פה לבונה, יש פה בדים, יש פה מוצרים שאטרקטיביים מאוד למערב. ובדיוק כמו שהיום יש נתיבי ספינות שעושות הדרך שלהם מהמזרח למערב, מסין למערב, העורקים האלה חשובים מאוד למדינות, ולכן כולם משומרים על ביטחון אותם שיירות ועל עורקי התחבורה פעילים. אותו דבר פה, אותם שיירות שהיו הולכים במשך אלפי קילומטר מאזור תימן ומסיימות בעזה, בנמל של עזה, ומשם מפליגים לכיוון המערב, אלו עורקים שנתנו למקום הזה חיים, כסף וכלכלה משגשגת. ומה הסיפור של הנבטים? למה הם כל כך חשובים בהקשר הזה? כי הנבטים הכירו את הדרכים במדבר, הם ידעו להגיד בדיוק איפה צריך ללכת כדי למצוא את התחנה הבאה, כי אם אתה מפספס פנייה ולא הגעת לחן הבאה, אתה אבוד. ולכן הנבטים היו מאסטרים בעניין הזה. הם ידעו את הדרכים, הם בנו את החנים במרחקים של בין 25 ל-30 קילומטר אחת מהשנייה. זה יום הליכה. זה יום הליכה, 20 קילומטר, 30 קילומטר, עם כל הגמלים, בשיירה. ואנחנו באים לפה, ויש לנו פה, ואנחנו מתארחים פה ומגינים עלינו פה, אבל אנחנו משלמים על זה כסף. והכסף הזה הולך איתנו, כי אנחנו צריכים להגיע, זו התחנה ה-61 בדרך, תחשבו. כן, ואנחנו צריכים עוד להמשיך לדרך, וכל חן כזה אנחנו צריכים לשלם, כי אנחנו מתארחים במלון. אז אנחנו גם סוחבים איתנו גם כסף, הרבה כסף בשיירות האלה. השיירות האלה היו מוגנות על ידי שומרים חמושים. אז הנבטים באמת יש להם נקודה מאוד חשובה בהיסטוריה. הם היו ערבים, הם היו עובדי אלילים, היו להם אלילים שונים ומגוונים שהם היו עובדים אותם. ומה שהכי, מה שאחד הדברים הכי מעניינים הם, זה שהם באמת בנו את פטרה כבירה שלהם, והיא בעצם נבנתה כאיזשהו מסתור. מישהו היה פה בפטרה? כן. אז אתם זוכרים את הסיק, ואתם זוכרים כמה המקום הזה הוא נסתר וחבוי. וזה כל המטרה של המקום הזה, הוא להסתיר את אלה שלא יודעים להילחם. את אלה שלא יכולים להילחם. שם הם נסתרים, ושם זה הבירה של פטרה, והנבטים יושבים באמת באזור הזה. אחד הדברים הכי מעניינים זה שבאיזשהו שלב אנחנו רואים המעבר מאוכלוסייה נודדת לאוכלוסיית קבע. ואז אנחנו רואים ערים כמו עובדת וממשית ואת כל הערים של הנבטים בנגב, והדבר הזה הוא קריטי מאוד. כי האוכלוסייה הזאת היא מין עבדית, הופכת ליושבת קבע, מאמצת את הנצרות. מי שהיה בעובדת ובממשית רואים כבר כנסיות. הכנסיות האלה של הנבטים, זאת אומרת הם נטשו את אורח החיים הנבדי האלילי שלהם, והם אימצו במאה השלישית רביעית לפני לספירה הנוצרית, הם אימצו אורח חיים קבע ונוצרי. ולמעשה הדבר הכי מדהים זה שזה מה שמחק אותם מעל דפי ההיסטוריה. כשהם היו נוודים, הם הדקירו את הדרכים, אף אחד לא יכל להגיע לשם, כל מי שנלחם בהם היה צריך לעמוד במשימה מאוד מאוד לא פשוטה. כי הם הכירו את המדבר כמו שאף אחד אחר לא מכיר אותו, ולא הכיר אותו. אני זכיתי ללמוד אצל חוקר מאוד מאוד ידוע ומפורסם בשם גרשון גליל, שחתום על כמה מהפענוחים של הכתובות הכי מפורסמות שהיו בזמן האחרון, כולל בהר עיבל, כולל עכשיו כתובת אחרונה שנמצאה בעיר דוד. ואחד הדברים שהוא גורס ואומר זה חברים, לאו דווקא ממלכה חזקה זה ממלכת יושבת קבע, למרות מה שמתואר במקרא. זאת אומרת, מישהו ראה את השרידים הארכיאולוגיים של האוהל של ג'ינג'יס חאן? מישהו ראה אותם? לא.
ועדיין אי אפשר להתווכח עם האימפריה המונגולית שהייתה בשליטתו. זאת אומרת, הכוח של הנבטים היה בנדודים שלהם, היה במוביליות שלהם, היה בכך שהם הסתדרו וידעו להסתדר וידעו לעבור ממקום למקום בעת סכנה. ודווקא יישוב הקבע הוא זה שגמר אותם, והדבר הזה מאוד מאוד מעניין לראות את זה, כי אנחנו רגילים לחשוב בצורה הפוכה, אתה מתיישב, אתה חזק, יש לך מצודות, אתה אף אחד לא יזיז אותך. לא כך הדבר. אז מה, הם נטמעו בקרב עמים אחרים? הם נטמעו, הם נעלמו. כמו שנקרא, הסתכנזו. כבשו אותם. כן, אבל בסופו של דבר אנחנו היום נמצאים במצב שהנבטים הם סיפור היסטורי. הדרך עדיין קיימת, יש אפילו טיולים שאפשר לעשות על הדרך הזאת, אבל הדרך הזאת היא דרך מאוד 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 משמעותית, והיא מחברת בעצם את המזרח ואת המערב מבחינה כלכלית. היא מביאה למערב דברים שלא היו קיימים, דברים אקזוטיים, שהיו מוכנים לשלם המון המון כסף עליהם. העולם הרומי היה גם משתמש בדברים שגידלנו פה, גידלנו, שגידלו גם פה בארץ. כן, אותו בושם האפרסמון המפורסם, כן, אתם כולכם יודעים את המקור שלו, איך שהם מגדלים אותו בעין גדי, כן? עין גדי היו מאסטרים בגידול של, זה מה שהם ידעו לעשות, הם היו מגדלים את אותו אפרסמון, אותו בושם, אותו פרי, שזה לא אפרסמון של היום, והיו מפיקים את הבושם, שמה, זה היה היום כמו לקנות אולקס, אולקס. שם של שם של בושם יקר. אפרן, איף סן לורן. איף, בבקשה. שנל. אחי, כן, זה השמות. חברים, זה אותו דבר. ואם אנחנו, שוב, זה מדהים להסתכל על זה כאילו זה היום. זה אותם אינטרסים. זה אינטרסים של מסחר. וכשיש משהו שהוא נדיר שאי אפשר להשיג פה, זה עושה את זה אפילו, בדיוק, זה עושה את זה אפילו יותר יקר. כי כולם יודעים שהשעונים השוויצריים הכי טובים, אז גם הבושם האיטלקי הוא הכי טוב, הוא הצרפתי, צרפתי. נשארו עדויות כתובות להתקפה שלהם? אין לנו הרבה עדויות כתובות, יש בעיקר ציורי סלע של הנבטים, גם פה וגם בירדן, בוואדי רם יש המון ציורי סלע שהנבטים השאירו, הרבה פעמים, יש גם פה, כן, כן, יש תעודות, כן, כן, אני אומר, יש הרבה, יש תעודות, אבל גם יש המון, בעיקר ציורי סלע, הר קרקו, מי שמכיר, גם שם יש ציורי סלע, לא יודע אם זה שלהם או לא, אבל הדבר הזה הוא באמת, באמת תרבות מאוד מרשימה, והם קם גם באיזשהו שלב, יש להם איזשהו עניין עם השיתוף פעולה עם החשמונאים, ואז איזשהו מלחמה עם יונתן, אבל באמת הנוכחות שלהם פה במרחב הזה היא מאוד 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 מורגשת, עד שהם בעצם נעלמים לנו, והשאירו רק את הסיפורים ואת החנים הנטושים האלה עומדים ככה באמצע המדבר, כדי שנספר את הסיפור שלהם. חברים, סיימנו. יואו. רגע, אנחנו את הפרידה.